שלום לך. קלנר, אמרת נכון בהתחלה. קלנר, אוקיי, סליחה. אז נתחיל מהחדשות האחרונות, בשעה האחרונה, בג"ץ מוציא צו על תנאי לראש הממשלה, לנמק מדוע לא פיטר את בן גביר. אנחנו רואים את התגובה של שר המשפטים יריב לוין, חריפה מאוד נגד בג"ץ. האם אתה שותף לה? בהחלט, באיזו סמכות? איזו סמכות יש לבג"ץ לדון בכלל בנושא הזה? יש חוק במדינת ישראל, ריבונו של עולם. החוק מסמיך את ראש הממשלה למנות שרים ולפטר שרים. מאיזו סמכות שואב בג"ץ את הנושא הזה? אולי שימנה שרים אולי בכלל נבטל את הבחירות המיותרות האלה, ורק 11 שופטים שם בבג"ץ, הם יחסוך הרבה כסף גם, הם ימנו את הממשלה, הם ימנו את הכל, שיננו את הכל. אז אתה קורא לא לציית להוראות בג"ץ? אני קורא לציית לחוק, לכולם, גם לבג"ץ. לציית לחוק, אגב, זה לא כזו דרישה מוגזמת. יש חוק, מצייתים לחוק. לא אומרים שכשהחוק אומר א', אומרים ג'. לא, כי החוק אומר א', וזה מאוד מאוד פשוט. וזה מה שצריך להיות, ולבג"ץ אין סמכות להתערב בזה, ואין לו שום סמכות לדיון הזה, זו עתירה מופרכת, והדיון הוא בלתי חוקי, וכל פסיקה שהיא, עוד פעם, אין לבג"ץ סמכות לפי חוק לדון בעניין הזה. אז אם אנחנו מדברים על חוקים, בואו נעבור לפרשה סביב אחיו של ראש השב"כ זיני, אם אכן נכון, והוא הבריח סיגריות בזמן מלחמה, זה חמור מאוד. יכול להיות, אני מכיר במקרה הזה את בצלאל אישית, ואני בטוח בחפותו ב100,000%. מה זאת אומרת? שמו סתם נקשר לאירוע שבו אזרחים על פי כתב האישום סייעו למעשה לחמאס בזמן המלחמה? אני לא חושב שמישהו סייע שם לחמאס בזמן מלחמה, וזה בכלל לא, אין קשר בין הדברים, אבל אני לא מכיר את הפרשה. בכתב האישום נכתב שבצלאל זיני חשוד בכך שהוא קיבל 180,000 שקלים על אותה הברחת סיגריות. אתה מכיר אותו אישית? אתה אולי... שימי לב שאמרת חשוד, ואני בטוח בחפותו. אגב, האדם חשוד הוא חף מפשע עד שתוכח אשמתו, ואני בטוח בחפותו ב100,000%, אבל שימי לב גם לעוד דבר, להודעה שהוציא שב"כ. שב"כ מדבר על כמה זה חמור, תופעת ההברחות וכו' וכו' וכו', וזה כשרק הסבירו לנו לפני לא מעט זמן, שדוד זיני לא יוכל לנהוג בממלכתיות. אז פה זה במקרה הזה, אפילו אחיו מעורב, ותראו את ההודעה שמוציא השב"כ, שחששו מהממלכתיות של דוד זיני. אני אומר, תראי, מכל החשדות כלפי בצלאל זיני, אני לא מכיר את כל הפרשה, אבל בנושא של בצלאל זיני, לא יישאר דבר וחצי דבר. אז איך שמו שורבב לאירוע הזה? אני לא יודע מי משרבב ושמות לאן, אני לא יודע. כנראה שיש הוכחות, אתה יודע, שאני לא מכיר אותה. כן, אבל מה אתה חושב באופן כללי על אזרחים ישראלים שבסופו של דבר, תמורת כסף, מסייעים בסופו של דבר לחמאס בזמן מלחמה? מה השאלה בכלל? מה זאת אומרת? זה דבר חמור ביותר, זה פגיעה בביטחון המדינה, זה לבוא ולסייע לאויב, מה, אני צריך להגיד את זה? זה כל כך מובן מאליו לכל אדם. אני לא צריך לבוא ולהסביר את הדבר הכי מובן מאליו. אני רק אומר שבצלאל זיני, על פי הבנתי ועל פי היכרותי, הוא חף מפשע, והדברים מתבררו. היום חייל נפצע קשה ברצועת עזה, חמאס שוב מפר את ההסכמות. מה צריך להיות התגובה? התגובה צריכה להיות, וההבנה צריכה להיות, שאין שום סיכוי בעולם שמישהו יפרק או יפרז את חמאס, ושזה לא יהיה אנחנו. האויב הנאו-נאצי הזה צריך להיות מושמד מעל פני האדמה. האמריקאים רוצים פה עוד יום, עוד יומיים, עוד שבוע, עוד שבועיים, אפשר ללכת איתם, אבל צריך גם להסביר להם שאין לנו גם יותר מדי דם לשפוך. אנחנו אלה שנצטרך לחיות עם התוצאות האלה, ועם הארגון הנאו-נאצי הזה שם, ופירוק ופירוז חמאס, ופירוז הרצועה, הם הדבר שאותו אנחנו צריכים לבצע, ואנחנו נבצע, וכך יהיה. לסיום בוא נדבר על הצעת החוק שלך לוועדת חקירה שוויונית. אנחנו רואים נוכחות דלה, גם של הקואליציה בוועדה על החוק. יכול להיות שגם בקואליציה מוותרים על המהלך הזה שלך. לא מוותרים, אנחנו מתקדמים.
מטבע הדברים, יש הרבה ועדות והרבה דיונים, וחברי כנסת לא מעט פעמים נמשכים לדיונים שבהם יש להם עם מי להתווכח, והם רואים את חברי האופוזיציה מכאן ומשם, או שרוצים לפעמים להביע עמדה, כשהם לא רוצים להשאיר את מציע החוק לבד. במקרה שלי, האופוזיציה, בנבזות אגב, זאת נבזות, זאת לא נבזות כלפיי, ולא כלפי... האופוזיציה שמה שחברי הקואליציה שלך לא באו לתמוך בך? האופוזיציה... לא, לא צריך את הקואליציה בשביל שתתמוך בי, אנחנו ממשיכים בחקיקה ואנחנו נחוקק, ויהיה פה חוק, והסירי דאגה מליבך, תהיה פה ועדת חקירה אמיתית, שתהפוך כל אבן, לא ועדת טיוח של יצחק עמית, שיתייח את האירוע של 7 באוקטובר, כמו שמתייחים את הפצרית ואת היועמשית, ואת הרוגלות וכל מה שרק הם יכולים לתייח. לא, זה לא יהיה. אני רק אומר לך, שהאופוזיציה נוהגת בנבזות, כשהיא לא מגיעה לדיונים, שמשפחות שכולות, עזבו את הקואליציה, משפחות שכולות יושבות שם, ונכי צה"ל יושבים שם, ולוחמי מילואים שמעלים אותם על נס כל הזמן. תבואו תדברו איתם, תקשיבו להם. כלום. הדלת סגורה, הלב... לא, זה בסדר להאשים את האופוזיציה, דיברתי על חברי הקואליציה, ולצערי אנחנו חייבים לסיים. אני אגיד לך לגבי... כן, אז אנחנו חייבים לסיים את ה... עדיין אגידי לך לגבי הקואליציה, חברי הקואליציה קודם כל כן מגיעים, והיה גם חבר הכנסת שמחה רוטמן, והיה חבר הכנסת טלי גוטליב, בדיון הקודם גם חבר הכנסת אושר שקלים, הכל. תודה רבה לך. אבל אנחנו ממשיכים ומתקדמים. תודה רבה חבר הכנסת קלנר, עד כאן עדכון החדשות לשעה זו, יוצאים להפסקה קצרה ומיד חוזרים.